במדרשים מובא שבחור יצא מחופה עם אשתו. יצא מהחופה, הלך איתה לליל כלולות שלהם. בליל כלולות שלהם, אחרי ליל כלולות, בבוקר הם קמו, לקחו את החמור ויצאו לדרך. והלכו בדרך לבית הוריהם. במדרש כתוב שמי שאל החמור היה הגבר. יצא איזה אישה ואמרה, איזה גבר זה? רק התחתן, עשה אותה שפחה. רק התחתן, כמו שייך על החמור. הוא שמע את זה, לא ענם לו מאשתו. מה אמר לה? תקשיבי, תראי מה מדברים פה, כפר עליי, אני יורד מהחמור תעלייה. ירד מהחמור, העלה אותם. המשיכו לרחוב, יצא מישהי, מה אומרת? לבעלה, נו תראה. הוא היה מת להיות כמוך, סמרטוט, התחתן, היא יושבת ומולה. האיש אמר ככה, אמרה, בעלי כפר הזו, אתה לא סמרטוט, תעלה שלי, אתה יודע מה? ירדו, הלכו שניהם עם החמור. יצא מישהו מה אומר, איזה חמורים אלה. יש להם חמור והולכים לידו. איזה טמבלים. טוב, הם שמעו את זה, אמרו, מה נעשה? ההוא אמר לי, שתם תקשיבי כפר הלך, בוא נעשה משהו. נצא מזה כבר, אני על החמור לא טוב. את על החמור לא טוב. החמור הולך סתם ככה לא טוב. בוא נרים את החמור עלינו. הרימו את החמור עליהם, הלכו, יצא מישהו, אמר לו, תראה זה פוגע. יש להם חמור, במקום להיות עליו, החמור עליהם. איזה חמורים? המדרש הזה למד דבר אחד, אח שלי. לא, אתה לא עושה עבירה? לא. אתה לא עובר על איזה מצווה? לא. אתה לא פוגע במישהו בדרך? לא. אז תעשה מה שטוב לך. כתוב ממנה, נילי, מילי, תעשה מה טוב לך, אחי. כי יום אחד אתה תשב עם עצמך, ואתה תבכה על היום שעשה מה טוב לכולם ורק לא לך. כי בסוף תדע לך, היחיד שידאג לבן אדם זה הוא לעצמו. אז אל תדפוק חשבון מה יגידו עליך. אל תעשה חשבון מה ידברו עליך. אתה יודע למה? תמיד ידברו עליך. אנשים אוהבים לדבר. אף פעם אל תעשו חשבון מה יגידו. אף פעם אל תעשו חשבון מה יגידו בעקבות שום דבר. אני חייתי ככה כל החיים. וסבלתי שנים רבות בגלל זה. שנים סבלתי, שנים בכיתי. על השיקול מה יגידו, מה אנשים יחשבו. לא עשית שום דבר רע. לא עשית שום דבר לא נכון. תעשה מה שנכון לך. כי לדבר עליך, גם ככה ידברו עליך. כל מה שתעשה בחיים, ידברו עליך. תעשה טוב לבן אדם, לא תעשה טוב. תבוא, לא תבוא, תלך, לא תלך, תיתן, לא תיתן. לא משנה מה תעשה, ידברו עליך. אז לפחות שמדברים עליך, לפחות חייך לעשות משהו טוב. כי לדבר עליך תמיד ידברו עליך.